בעבר הוא יושב ראש ארגון רופאי המדינה, מנהל מחלקת נוירוכירורגיה ילדים בשיבא, דוקטור זאב פלדמן. שבת שלום. שבת שלום. באחרונה מתפרסמות עוד ועוד ידיעות חדשותיות על מחסור הולך וגדל ברופאים בישראל. זה דבר שצריך להדאיג כל אחת ואחד מאיתנו, ודאי בגילאים שלנו, אבל בכל גיל, לא רק בגילאים המבוגרים. תן לנו תמונת מצב קצרה, דוקטור פלדמן, ותסביר האם זה באמת חמור כפי שזה נראה בדיווחים. זה יותר חמור. שנים רבות מדינת ישראל חיה ופעלה, ואני מדבר על ממשלות ישראל לדורותיהן, ימין, שמאל, מרכז, באיזושהי פילוסופיה שבו ניתן למישהו אחר להכשיר את הרופאים שלנו, או להכשיר רופא עולה הרבה כסף. אז עד שנת 2010 הכשירו בארץ 300 רופאים. בשנה, ארבע פקולטות לרפואה, וכל מה שהיה צריך מעבר לזה היה בחסדי ובחסות ההורים שיכלו להרשות לעצמם לשלוח את הילדים לבולוניה, לדברצן, לפראג, לממן גם את עלות המחיה וגם את השכר לימוד. הסיבה שאפשר היה לעשות את זה, כי בורחנו בשנות ה-90 בעלייה מסיבית מברית המועצות, קיבלנו הזרקה של אלפי רופאים למערכת הבריאות, ולכאורה לא היה מחסור. אבל אותם רופאים שהגיעו בשנת 90-91 ואילך לארץ, מה לעשות, את הזמן אי אפשר לעצור, מזדקנים, פורשים לפנסיה, והיום ישראל היא המדינה השנייה בין מדינות ה-OECD בגיל הרופאים. 50% מהרופאים שלנו הם מעל גיל 55. וכשאתה חושב קדימה, וברפואה כל החלטה שאתה מקבל היום מבשילה עוד 10 שנים, 13 שנה, 15 שנה, אתה מבין שאנחנו בבעיה מאוד גדולה. אז התעוררו, ולנו ארגוני הרופאים, ולי באופן אישי, אני עסקתי בזה הרבה, היה חלק חשוב בהעלאת המודעות לצרכים ובעובדה שהחליטו להרחיב ולהגדיל את מספר הסטודנטים לרפואה בישראל. השנה יתחילו 1,200 סטודנטים, שזה בשורה נהדרת, אבל הם, אותם נראה, רק עוד 7 שנים. כרגע מקבלים בישראל רישיונות, בערך 1,800-2,000 רישיונות בשנה. 60% מהם ו-60% מהרופאים בישראל למדו בחו"ל. עכשיו, יש מקומות מצוינים בחו"ל, יותר טובים מאשר הפקולטות שלנו, אבל יש גם מקומות שרחמנא ליצלן, אוי ואבוי, לאלה שלומדים שם ולאלה שאמורים להיות מטופלים על ידם. ולכן משרד הבריאות עשה רפורמה מאוד חשובה לפני 4 שנים. והודיע שסדרה של בתי ספר לרפואה, מי שלומד שם, לא יוכל, גם אם יעבור בחינות, לא יוכל לקבל רישיון ישראלי. אלא אם כן. אלא אם כן. לא יצטרך לעבור איזושהי... לא, שום דבר, אין. הכשרה? לא, שום הכשרה, שום דבר. 30% מהרישיונות שמתקבלים היום, לא יוכלו לקבל את הרישיון החל מ-2025. ואז ב-2026 פתאום יש צניחה במספר הסטודנטים והרופאים החדשים שמגיעים לארץ. כי אנחנו נכנסים לגרעון, לגרעון הפירוש שלו שיותר רופאים פורשים מאשר רופאים נכנסים. אבל כדי שאנחנו, כדי לסבר את האוזן לנו כצרכנים, כמטופלים פוטנציאליים, בהנחה שהמצב לא ישתפר, אז בעוד 5, 7, 10 שנים, מהם המקצועות שבהם יהיה החסר הגדול ביותר, שבהם יהיה קשה מאוד להשיג רופא? אבי, השאלה שלך טובה, אבל היא, אנחנו כבר נמצאים במשבר, אנחנו כבר נמצאים בקריסה.
אם הבת שלי כואבת לה הבטן ביום חמישי, והתור הראשון שהיא יכולה לקבל לרופא הוא יום שני, 10 ימים אחר כך, הרופא הראשון, רופא המשפחה, או הילדים, הנכדים, היום יש כאב גרון וחום, והילד בוכה, ואומרים לך, אתה יכול לראות את רופא הילדים עוד 3, 4, 5 ימים קדימה, זה קריסה. כשאתה, יש לך ילד עם כאבי ראש, ואתה רוצה שהוא יראה נוירולוג ילדים, והתור הכי קרוב הוא עוד 9 חודשים, זאת קריסה. כלומר, אני מתאר מה יקרה ב-2026, אבל המצב היום הוא כבר רע מאוד. אבל היום, המצב היום שהוא רע מאוד, כדבריך, הוא ניתן לפתרון, ניתן לבצע איזושהי רפורמה עכשווית שתוכל לשפר את המצב? תראה, כמו שאמרתי לך, כל פתרון שהיום תחליט עליו, כל מדיניות שתשנה, אתה תקבל את התוצרים עוד הרבה שנים, לכן התשובה של בטווח המיידי, אין פתרון. אין פתרון. והמדינה הולכת ומחמירה את הדברים, כי אם היה לך אופציה, וכולנו, אני יכול להגיד את זה באופן ברור, כי הנתונים הכלכליים אומרים את זה, של 80% מאיתנו, חוץ מהביטוח הבסיסי שיש לנו, אנחנו כולנו קנינו ביטוח נוסף, קנינו את הביטוח המשלים של קופת חולים. ובנוסף לזה, 40% מאיתנו קנו את הרובד הנוסף של הביטוח הפרטי. וזה היה שסתום הביטחון, כי אם רצית את הנוירולוג ילדים, היה לך ערוץ שתמורת סכום מסוים, היית יכול לפגוש אותו יותר מוקדם בפעילות שלו בביטוח המשלים. עכשיו באה המדינה, ובחוק ההסדרים האחרון, הלכה לדבר שהוא מאוד חשוב ומאוד ראוי מבחינה כלכלית, מניעת כפל ביטוח, שהעיקרון שלו הוא שאתה לא יכול לשלם פעמיים ולקבל פעם אחת את את המוצר, אבל היא סוגרת את אחד מערוצי הפתרונות למשבר הנוכחי במחסור ברופאים ובמחסור בשירותים רפואיים. ולכן הכיוון של המדינה הוא לא כיוון של ראייה רחבה. ואני רוצה להעיר עוד נקודה שאנחנו עוד לא דיברנו עליה, אבל אני לא יודע אם רצית לדבר, אבל אני אדבר למרות שאני לא נשאלתי. הנושא שאנחנו מדממים רופאים כל העת לחול. אנחנו מדממים פעם ראשונה בסטודנטים שנוסעים ללמוד בחול, ורק חלקם חוזרים, כי הם מקבלים... אני עוד קראתי השבוע, רוני לינדר, שהיא כתבת בריאות טובה וותיקה, היא כתבה שרק 30% מהסטודנטים לרפואה הישראלים שלומדים בחו"ל מתכוונים לחזור לארץ בתום הלימודים שלהם. אבל אתה יודע, זה התהפך, כי שבועיים קודם 70% התכוונו לחזור. מה קרה באמצע? קרה חוק ביטול עילת הסבירות. כלומר, הדור הצעיר, המיליה של הדור הצעיר של הרופאים, רוצה לחיות במדינה ליברלית. כתב אתמול פרופסור דן בן דוד בארץ, מאמר שאני ממליץ לכולם לקרוא. הוא נביא זעם של החזון של איך רמת החינוך בישראל תפגע בנו והחלוקה בין התורמים ללא תורמים לכלכלה תפגע בנו לטווח ארוך. הוא כותב ככה, הוא אומר, זה משפט שנורא חשוב, הוא אומר, אפשר לקיים אורח חיים דתי במדינה ליברלית. אי אפשר לקיים אורח חיים ליברלי במדינה דתית, כמו שאנחנו רואים את הניצוצות עם הבנות ששולחים לאחורי האוטובוס, עם כל האמירות על הדרת נשים וכו'. הדור הצעיר של הרופאים לא מוכן לסבול את זה, והוא לא יחיה פה. אז זה החזרה, אמרת, מ-70 ירדנו ל-30% מהסטודנטים שלומדים כרגע בחו"ל, שמתכוונים לחזור. הפעם השנייה שאנחנו מדממים, זה החבר'ה שהשקענו בהם, למדו בישראל, הוכשרו 6 שנים, 7 שנים למדו, 6 שנים עשו התמחות בכירורגיה, בנוירוכירורגיה, ונסו להשתלם, להתמקצע. פלושיפ. בתחום מאוד ספציפי, לדוגמה צנתורי מוח, כדי לחזור ולשרת את עם ישראל, ובום, הם נמוגים לנו. הם נשארים שם. למה הם נשארים שם? כי
סביבת העבודה של הרופא הישראלי היא סביבה של עומס, של צפיפות, של שכר נמוך, והסביבה הזאת, כשאתה נמצא בחול ומציעים לך אחרי פלושיפ תנאי עבודה נוחים, תעבוד 7 שעות, 8 שעות, יהיו לך 3 עוזרים שיעשו בשבילך את כל המשימות האדמיניסטרטיביות, יהיה לך עוזר מחקר, אז אתה שוקל, האם אני צריך לחזור לישראל שאני צריך לעבוד 8 שעות ואז להתפרנס בעוד 5 שעות אחר הצהריים? זה גם קרה בעבר, כלומר אתה מקבל הצעה של $150,000 בשנה, קשה לסרב להצעה כזאת עם כל התנאים המלווים. עכשיו אני רוצה אבל להתקדם למהפכה המשטרית, להפיכה המשטרית. ואני אשאל עכשיו שאלה, ובאופן חריג אני גם אתן תשובה, כי הנושא, אני קרוב מאוד כידוע לכם למערכת הבריאות, אבל אז תגיב אחרי זה. השאלה היא, מה יקרה אם בג"ץ לא יפסול את חוק היסוד לביטול עילת הסבירות? כלומר, ישאיר את החוק שעבר בכנסת 64-0, כל האופוזיציה יצאה מעולם המליאה, ישאיר אותו על כנו. מה יקרה, או מה עלול לקרות, במערכת הבריאות במצב כזה? אני נותן לכם עכשיו 6 דוגמאות, ואתה תמשיך אחריי. בצלאל סמוטריץ' יקדם את ההפרדה בין יולדות ערביות ויהודיות. אורית סטרוק תקדם מתן היתר חוקי לרופאים להימנע מטיפול על בסיס אמונתם הדתית. לא יטפלו בחולים ערבים, לא יטפלו בחולים להט"בים. איתמר בן גביר, משה גפני ובצלאל סמוטריץ' יקדמו החמרה משמעותית במדיניות אישור הפלות בישראל. מינויים פוליטיים שמקורבים, חסרי התאמה, חסרי כישורים, כמנהלי בתי חולים. פיטורים שרירותיים של כל מי שימתח ביקורת על מהלכי הממשלה. ומינוי מקורב לשלטון לתפקיד פסיכיאטר מחוזי. פסיכיאטר מחוזי, רבותיי, יכול בכל עת להודיע או להכריז על אשפוז בכפייה של כל אדם שהוא מוצא לנכון. אתה תראה פה איזה סרטוט של תמונה, אולי זה לא יקרה, אולי יקרה רק בחלקו, אבל גם אם יקרה רק בחלקו, זה לא המדינה שאנחנו רוצים לחיות בה, אתה תמשיך עכשיו. תראה, אתה מתפרס לדלת פתוחה, כי ההסתדרות הרפואית הכריזה על סכסוך עבודה על הנושא הזה, ואנחנו כרגע בשלים לנקוט באמצעים ארגוניים, ואנחנו ננקוט בהם. ברגע שלא יתאפשר לנו לעבוד באופן מקצועי טהור, חופשי טהור, ולפי שיקול דעת רפואי בלבד. ההסתדרות הרפואית הגישה בג"ץ, בין היתר, בין הבג"צים שהוגשו, היה בג"ץ על נושא של ביטול עילת הסבירות, אבל בגזרה של הרפואה בלבד, והדוגמאות שהבאת הן דוגמאות טובות, בג"ץ מרתק, 471 עמודים, אתם מוזמנים לקרוא את הטיעונים של ההסתדרות הרפואית. אני רוצה להוסיף עוד פעם אחד על מה שאתה לא אמרת, נושא של הכשרה, התערבות בהכשרה של אנשי מקצועות הבריאות, וזה כבר קורה, רוצים שקלינאי תקשורת יהיה איזשהו קורס בסמינר של 4 חודשים, ורוצים שקלינאי תקשורת תוכשר במשך 3 חודשים לטפל בילד עם בעיה פסיכיאטרית, כי הכל נובע ממחסור. יש מחסור בפסיכיאטרים של הילד והנוער, יש מחסור בקלינאי תקשורת, פיזיותרפיסטים יוכשרו באיזשהו קורס של כמה חודשים ויתנו לכם את הטיפול, וקופת חולים רק תרצה לתת את זה, כי בוודאי האנשים האלה שהוכשרו בקורס יעלו לפחות מאשר אנשים ש מוכשרים היום במוסדות אקדמיים ועוברים בחינה ממשלתית. ולכן הרפואה לא יכולה להתקיים בלי שוויון מוחלט. אין שוויון, אין בריאות בלי שוויון. אנחנו במערכת הבריאות הצלחנו, וזה מחלחל וחודר ולצערי קצת מפריע, אבל אנחנו מטפלים בכל אדם לפי הבעיה הרפואית, לא לפי מוצא, לא לפי גזע, לא לפי מין ולא לפי השקפת עולם. ואנחנו נמשיך לעשות את זה. כלומר, מבחינתנו, אנחנו, זה הקו הצירה שלנו. ואמר קודם חבר הכנסת מאיר כהן, שמה שחשוב זה לעצור את החקיקה, אני אומר, לא, לא מספיק. אני הרבה יותר קיצוני. צריך להחזיר את הגלגל אחורה, צריך לבטל את ביטול עילת הסבירות, כי אי אפשר
להתקיים במערכת הבריאות בלי עילת הסבירות. שאני בא לבית חולים לבריאות הנפש, רואה מזרונים ליד הקירות ושואל מה זה, ואומרים אין מספיק מיטות ובלילה הם ישנים על הרצפה, זה לא סביר, ואני רוצה את הקול שלי בבית משפט, לא רוצה שאף אחד יסתום לי את הפה ולא יאפשר לי להגיע לבית משפט על הדברים שאני רואה ועל העוולות שאני רואה בעולם שאנחנו הכרנו במערכת הבריאות, ויש המון עוולות כאלה, ועד היום הלכנו, פנינו וקיבלנו סעד מבית משפט. אני רוצה את הזכות הזאת שתמשיך הלאה. ולא... ולא הזכרנו עוד שני נתונים. נתון אחד, שהוא גם מדהים, נכון להיום כ-3,500 רופאים שמחזיקים ברשיונות ישראלים עובדים בעולם. לא. עובדים בארצות... עובדים בארצות הברית. בארצות, לא, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, לא. 3,500. זה 4,000, בארצות הברית בלבד זה 3,500. קבוצת הרופאים מבחינה אזרחות הרביעית בגודלה. כאשר לפנינו יש מקסיקנים שבאים מתוך מדינה של 65 מיליון, קנדים 26 מיליון ובריטים שזה 40 מיליון. אנחנו בגיל העבודה 4.8 מיליון ויש 3,500 שיושבים שם, הקבוצה הרביעית בגודלה בארצות הברית. הדבר החמור יותר הוא שכרגע בארצות הברית יש מחסור ברופאים, יש בעולם מחסור של מאות אלפי רופאים. עכשיו, אתם יודעים, המקומות העשירים מושכים אליהם, הם מנסים לרוות את המספרים. אז מושכים רופאים ממקומות פחות עשירים. החודש, בראשון ביולי, סליחה, בחודש שעבר, בראשון ביולי, התחילו לעבוד 3 רופאים בכירים, אחד מנהל מחלקה, אחד מנהל יחידה, ואחד רופא בכיר שהיה אמור להיות מנהל מחלקה בשיבא, עברו לארצות הברית, גייסו אותם. האמריקאים מגייסים באופן אקטיבי את השכבה, עזבו כבר את הסטודנטים, עזבו כבר את הפלו שנשארים. אנחנו מדברים על זה שהם כותפים לנו את הקרם של הקרם של המנהלים הטובים שנבחנו והוכיחו את עצמם, עכשיו מביאים אותם לארצות הברית, ואחרי 5 שנים הם מקבלים רישיון מלא אמריקאי, ולהתראות, ישראל איבדה את הכוחות האלה שעבדנו כל כך הרבה שנים להכשיר אותם.